עובדיה צבי מוציא לדרך את 90 הדקות האחרונות של עונת 90-91. מכבי חיפה בלבן ירוק, תתקוף את השער שמימין, הכדור של אוסמו, עכשיו של מלכין וירון גבעול. אייזנבר, הוא קראת, ונגיעה ראשונה של בנין, שוב גבעול, גבעול ברקוביץ', קרגיל לוקח לו, כדור של רוני לוי, מלכין מאבד את הכדור, אבל אחריו ירון גבעול, שוב מלכין, הולך טוב על הקו, ברקוביץ' לידו, גם בנין, הנה הכדור לבנין, ואני מכניס את הכדור למלכין, מלכין יכול להפקיע, והשתתפות של השוער בלדף. ביטה קצת נאיבית של דני מלכין, היה צריך אולי למסור, הנה מלכין מקבל את הכדור, עושה פנייה, היה יכול למסור לשחקן הפנוי, אבל העדיף ביטה חלשה לשער. בכל מקרה, הקרדיט על המבצע היפה הזה הוא של טל בנין, שבנוסף לכוח שהוא מפעיל במשחק, המון המון גם טכניקה יש לו. זהו ברל. הדוגל מגלגל לו אל איווניר. סיזנתי, ננסה עוד פעם להרים את הכדור לתוך הרחבה, עכשיו הוא נותן כדור מסוכן בתוך הרחבה, וכמעט שער, נגיחה של איווניר מעל הקורה. ההתקפה המסוכנת ביותר של מכבי נתניה עד עכשיו, מה שאומר מרבע שעה בערך של משחק שמכבי נתניה בא לקבל גם תעודת בגרות לכדורגל הישראלי, לשחק בצורה רצינית, ואיווניר עושה את זה לא רע עד עכשיו. הקהל בחיפה בלחץ, כולם זוכרים את ההפסד 2-1 לביתר תל אביב כאן באצטדיון הזה לפני שבועיים. מלכין, ומלכין הולך לבד, עדיין מלכין, כבר מגיע לתוך הרחבה, והוא בועט החוצה. פעם שנייה במשחק הזה שמלכין מסכן את השער של מכבי נתניה וגוער בחברים שלו על שלא באו לעזרתו. זה יתרון גדול לשחקן קישור הגנתי כביכול, שאין לו יכולת טכנית ויכולת פריצה כל כך מלהיבה. זהו קורן, זהו עכשיו של דהן, ושריקה לסיום המחצית הראשונה, 0-0 בתום 45 דקות, תוצאה כזאת בדקה ה-90, אמנם תיתן אליפות למכבי חיפה, אבל הקהל מאוד לא אוהב את מה שהוא ראה מן הקבוצה שלו במחצית הראשונה. הבעיה העיקרית של חיפה במחצית הראשונה היא הקישור, הוא לא מאורגן. פתיחת המחצית השנייה, מכבי נתניה בצהוב שחור, תתקוף עכשיו את השער שמימין. ואם גם תצליח בהתקפות האלה, אולי תשבש למכבי חיפה את תוכניות האליפות. בוארון, עכשיו חרזי, והוא מחזיר את הכדור לבוארון, אבל אייזנברג משתלט עליו, ויש עבירה. כדור של מלכין, עכשיו אבו קראת, אייזנברג, מחזיר את הכדור לבנין, מקבל אותו בחזרה, בעיטה של אייזנברג, והכדור במשקוף! עכשיו עוד הזדמנות עכשיו לחרזי בתוך הרחבה, והכדור מתגלגל לו לקרן. הזדמנות יוצאת מן הכלל למכבי חיפה לעלות ליתרון. הנה בנין מקבל עכשיו את הכדור, מכין אותו לאייזנברג, ואייזנברג שולח אותו חזק מאוד לקורה. ברקוביץ', מלכין, צרפתי, אהרוני, כן על הקו לאייזנברג, בנין רוצה את הכדור, אייזנברג לא יכול למסור לו, עכשיו כן, הנה הכדור מגיע לבנין,
שוב אייזנברג, אייזנברג בועט! פעיטת המשך של בנין, והכדור חולף לו ליד הקורה. הנה הבעיטה של בנין לאחר שהבעיטה הראשונה של אייזנברג נבלמה. הקהל מתחיל לחמם כאן את האווירה. בנין. חרזי נכנס עכשיו לתוך הרחבה ומופעל, אין שריקה. בואו ונראה אם אכן הייתה שם עבירה של דראפיץ' שהצדיקה שריקה, אבי. אני מעריך שהייתה כאן הכשלה ברורה והיה מקום לבעיטה מ-11 מטרים. אוסמו ייתן לכדור הזה לצאת החוצה. רימוני השן ירוקים מתפוצצים כבר מחוץ לקווים. אנחנו מביטים יחד עם 20,000 הצופים כאן על עובדיה צבי. וזו השריקה לסיום. זה מחזה מרהיב, רמי, שהיום אנחנו חייבים בעקבות המחזה הזה לשכוח למכבי חיפה את השגת הכדורגל של היום ולזכור לתצוגות כדורגל נפלאות כמעט אירופיות במהלך העונה. צריך לשכוח מהכדורגל של היום ולזכור את השערים הנפלאים של אתר, את היכולת האישית של בנין, את הצמיחה המטאורית של אייל ברקוביץ', את אהרוני ומעל כולם את ויקטור צ'אנו. מכבי חיפה בהחלט אלופה בזכות. ואין מילים לתאר את מה שקורה כאן על קר הדשא. אנחנו כולנו מתרגשים. השער הימני כאן בקריית אליעזר עומד לפני התמוטטות. הקהל לוקח כאן מכל הבא ליד את הרשתות, את החולצות של השחקנים, את הנעליים של השחקנים. אליפות רביעית של מכבי חיפה. והשמחה כאן גדולה. ההצגה בקריית אליעזר רק מתחילה. הנה הולך לו השער. ורבים מ-20,000 הצופים נמצאים על הדשא, מחפשים את השחקנים, מפשיטים אותם ולוקחים אותם על הכתפיים. הנה אני מזה שם את ירון גיבול, את אהרוני, את אבו קראט עם הדגל. אתה מזהה את מכבי חיפה, רמי.